היי לכולן, היום רציתי לחלוק אתכן הול קטן. יש פה מבחר של דברים שקניתי וקיבלתי לסקירה בחודש האחרון, ואמרתי שאני ככה אסוף את כולם ואעשה סרטון עליהם. אז בואו נתחיל. הדבר הראשון הוא מסקרה חדשה של קרליין. זו הקופסה שלה. אני מאוד אוהבת את העיצובים החדשים של האריזות של קרליין, אני חושבת ששחור ולבן זה מאוד קלאסי, זה מאוד נקי. למאסקרה קוראים בולד מסקרה, מיני ברש פור מקסי אפקט, מסקרה בולד, מברשת מיני לאפקט מקסימלי. אוקיי? האריזה הפנימית גם מאוד נחמדה, מאוד נקייה, עם הלוגו. המברשת לעומת זאת מאוד מעניינת, בהתחלה לא כל כך הבנתי מה הולך פה, נראית כך, היא מאוד מאוד קטנה, מה שיכול להיות יתרון ויכול להיות חיסרון. מה שהשתמשתי בה היום פעם ראשונה, אז אין לי מושג לגבי עמידות וכו וכו וכו, אבל היא הייתה מאוד מאוד נעימה לשימוש. הפורמולה שלה קצת, הפורמולה שלה מאוד רטובה, אז אני לא בטוחה עד כמה אני אוהב את זה. יכול להיות שצריך פשוט לתת להתייבש קצת. נראה. סקירה מלאה כמובן תבוא בקרוב, כמו שאני עושה עם כל המסקרות שעומדות בדרך לסקירה. בחודש שעבר התקיים אירוע של דיור, ובהם השיקו כמה וכמה מוצרים חדשים. אני קיבלתי לסקירה את הגלוס הזה. מאוד מאוד יפה, הטיובה שלו ממש ממש מסיבה. ממש ממש יפה, הוא מאוד... בניגוד למה שנראה בקופסה, הנסנצים לא מאוד מאוד משמעותיים. עד כמה שאני פחות מחבבת גלוסים, זה ספציפית היה דווקא די סבבה. מאוד, דווקא מאוד מאוד נעים על השפתיים, דביק ברמה סבירה בעיניי, אבל עדיין נעים ונשאר יחסית לאורך. עוד מדיור קיבלתי לק וטופקוט ג'ל שנראים כך. הלק נקרא דיאבלו טיים, דיאבלו טיין 643, אני חושבת שזה גם השם של הגלוס, לדעתי הם עשו כאילו סוג של סטים כאלה של גלוסים ולקים. הלק נמצא לציפורניים שלי עכשיו, אני לא יודעת אם אפשר לראות כל כך, גם ציפורניים שלי כבר, ציפורניים שלי לא ארוכות כל כך. את המניקור הזה דרך אגב עשיתי לעצמי ביום שבת שעברה, היום יום שישי, זאת אומרת כמעט שבוע. השתמשתי כמובן בלק הזה, ומעליו הנחתי את הטופ של זויה, טופ קוט של זויה, כדי שיהיה מייבש, ומעל הנחתי את הטופ ג'ל הזה, את הג'ל טופ של דיור. הג'ל קוט הזה הוא בעצם, הוא לא מייבש, הוא לא טופ קוט מייבש, אלא טופ שמיועד לתת ברק לציפורניים. בעיניי הוא בהחלט עושה את זה, אני לא יודעת אם אפשר לראות כל כך במצלמה, אני אנסה להכניס תמונות שצילמתי בסטילס. הוא ממש ממש עושה ברק, והשילוב של שניהם ביחד בעיניי יצא ממש ממש יפה. למרות שדאגתי בהתחלה כי יש לזה טיפה נתנצים שאני פחות מחבבת, הלק הזה באמת היה עליי באמת כל השבוע וממש ממש אהבתי אותו כל השבוע. אז נמשיך עם מק. מק מוציאים פעמיים בשנה אני חושבת קולקציות גדולות, אחת לאביב ואחת לסתיו. קולקציית הסתיו מגיעה אלינו בחודש הבא בספטמבר, ושמה מק אנד דול. קולקציה גדולה, היא כוללת 34 מוצרים, ביניהם ליפסטיקים, ליפ גלוסים, צלליות, מברשות, צמקים, מסקרה וכו'. אני קיבלתי לסקירה את הליפ גלוס הזה, נראה ככה. עשיתי לו סוואץ' קטן, מקווה שרואים. השם שלו זה Utterly Tart. גוון שלו הוא מעין שזיף ברי כזה, מאוד די כהה. הוא מתקבל על השפתיים פחות כהה ממה שהוא נראה גם בטיובה וגם בסוואץ'. זו אותה נוסחה של ליפ גלאס של מק, יחסית דביקה, יש את הריח הוונילי המוכר. מי שאוהבת אוהבת ומי שלא, לדעתי זאת האמת די משהו שמתרגלים אליו, כי אני בהתחלה ממש ממש לא אהבתי את הגלוסים של מק, והם די התחבבו עליי לאחרונה, אני בהחלט ממליצה לנסות. ונמשיך עם קצת מברשות. הייתי השבוע באירוע של חברת אנטנם, זו חברת איפור וחברה אמריקאית.
אמריקאית, יחסית חדשה, היא בשוק בערך 3.5 שנים, משהו כזה, ולפני כשנה הם הגיעו לארץ. כל מוצרי האיפור של החברה הם מינרליים, הם עדיין לא הגיעו לארץ האיפור, אלא בשלב ראשון הגיעו רק המברשה, אבל מקווים שבקרוב גם מוצרי האיפור יגיעו. כל האריזות שלהם ממוחזרות, הכל עשוי, כל הפלסטיק ממוחזר, כל החלקים האחרים עשויים מבמבוק, כל המברשות הם ויגן, זאת אומרת שהן טבעוניות, וכמובן לא נעשה שום, אין שום קשר לבעלי חיים בתהליך הייצור שלהם או הפיתוח או whatever. הן עשויות מסערות סינתטיות, טקלון אם אני לא טועה, בדומה למברשות של Real Techniques. הידיות שלהם כאמור עשויות במבוק. קיבלתי להתנסות קייס חמוד כזה עם שלוש מברשות כאלו, ששתי אלה מברשות עיניים וזאת אמורה להיות מברשת שפתיים, אבל אני חושבת שהיא גם תלך להיות מברשת עיניים. הן מגיעות בקייס הזה, לא בטוחה שהקייס הזה נמכר, אבל יש שם מאוד נחמדה בעיניי. המברשות עצמן מגיעות באריזה כזו, שבפנים הן ארוזות כמובן פלסטיק. זו מברשת פודרה. כל המברשות מאוד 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 רכות ונעימות לשימוש. עוד לא השתמשתי בהם, אז אני לא יכולה לתת חוות דעת, אבל הן מאוד מאוד יפות בעיניי, ואני חושבת ש... סיבים סינתטיים עובדים מעולה לכל דבר. פעם הייתה סוג של חשיבה כזאת שמברשות משיער טבעי עדיפות על שיער סינתטי. אני חושבת שזה די בולשיט היום, כמו שאין מה לעשות, Real Techniques הוכיחו לכולם, בעיניי לפחות, שלא צריך לעשות שום דבר שקשור לבעלי חיים בשביל להתאפר כמו שצריך. ואני בהחלט חושבת שאנטנם ממשיכים להוכיח את הטענה הזאת, למרות שטכנית הם היו שם קודם, אבל אני הכרתי קודם את Real Techniques. בעיניי זו הוכחה נוספת לטענה שאין שום צורך לגעת בבעלי חיים בשביל ליצור מברשות איפור. נמשיך עם המברשות. קופסה הקטנה שקיבלתי מ-iHerb אתמול. קניתי שלוש מברשות פעם. כן. המברשת הראשונה היא מברשת של Dealium Tools. מספר שלה הוא 776. היא אמורה להיות סוג של דיופלה 217, כשאתם יודעות, זו מברשת טשטושים האהובה עליי, ואני תמיד מחפשת לה דיופים זולים יותר, כמו ה-E25 למשל של סיגמה, שאני מאוד מאוד אוהבת. אבל אמרתי, ננסה גם את זו. לא הספקתי עדיין להשתמש בה, אבל מה שנגעתי בה היא באמת רכה ונעימה. סקירה כמובן של הכל בקרוב. המברשת השנייה הזמנתי שתי מברשות לאייליינר, אחת של אלף שהתחילו באיירב למכור אותם לפני כמה חודשים, והשנייה זו ה-Fine Liner Brush של Real Techniques. לא ברור לי למה קניתי אותם, את האמת. המברשת האהובה עליי לאייליינר היא אחת המברשות של ביוטיקר, שהיא פשוט מעולה, ואני, יש לי דיופים שלה, כאילו יש לי כמה וכמה יחידות שלה, כי היא כמובן נורא זול, אז למה שלא יהיו כמה. היא מברשת שטוחה, עם קטנטנה, עם זוויתית, ואני ממש ממש אוהבת לעשות את האייליינר, אבל הבעיה היחידה שיש לי איתה זה ה-inner corner, כאילו הקצה של העין, הקצה הפנימי של העין, שמשום מה תמיד מתחרבש לי איתה. אני לא הרבה נוטה לעשות אייליינר שמגיע עד לשם בכל מקרה, כי אני אוהבת לפתוח קצת את העיניים, אבל מאז שחלפתי משקפיים והמסגרת הקודמת שלי הייתה הרבה יותר מסיבית, כאילו לא מסיבית, היא פשוט הייתה יותר, היא פשוט מברשת מסגרת פלסטיק יחסית כהה ביחס לפנים שלי, הייתה סגולה כהה כזאת, אז היא כאילו נטתה יותר לסגור לי את העיניים, ועכשיו עם המסגרת הזו, שבעצם היא לא מסגרת, אלא ישר רואים יותר את העיניים שלי, אז אני כן רוצה לתחום את העין עד הקצה הפנימי שלה, מה שקצת קשה לי עם המברשת של ביוטיקר. אז אמרתי, אני אנסה את המברשות האלו ואני אדווח בהקדם האפשרי. עוד מ-iHerb
הסיבה שנכנסתי לאיי-הרב, כן, אני יודעת, איי-הרב זה בעיה, נכנסים למשהו אחד וקונים 8 דברים אחרים. רציתי לנסות מי פנים. הניסיון היחיד לדעתי שהיה לי מי פנים בשנים עברו, לא בשנים האחרונות, היה מי פנים של קליניק. ועד כמה שאני אוהבת, באמת אוהבת את הטיפוח של קליניק, אני חושבת ש-90% מהאמבטיה שלי, כאילו מה... 90% משגרת הקוסמטיקה שלי היא קליניק. מי הפנים שלהם עשו עלי רושם ממש ממש לא טוב. הם מפוצצים באלכוהול והם פשוט לא אהבתי אותם בכלל. ניסיתי אותם לפני המון המון שנים ונראה לי זה עשה לי סוג של טראומה, כי מאז לא התקרבתי למי פנים בכלל. אבל עכשיו קיץ והנקבוביות שלי מאוד אוהבות את הקיץ והן נוטות להיות בולטות במיוחד, אז אמרתי שאני אנסה את זה. מי פנים האלה הם של חברת Humphreys, כתוב עליהם alcohol free, cucumber melon, witch hazel, אוקיי, נריח את זה. זה סגור. כבר התלהבתי שאין לזה ריח, אבל... למרות שאת האמת הסיבה שקניתי אותם זה כי קראתי שהם יחסית כמעט odor free, כאילו כמעט לא אין להם ריח, אז בגלל זה התלהבתי. יש להם ריח עדין, לא נורא, בוא נגדיר את זה כך. אני מאוד רגישה לריחות, אני לא אוהבת שלמוצרי קוסמטיקה או איפור יש ריח דומיננטי. זה מריח נחמד, בוא נראה באמת מה יצא מזה. אני אדכן בהקדם. והמוצר האחרון שהזמנתי הוא Nutranail Speed Dry 30 Second Top Coat with Tea Tree Antioxidants. זה טופ קוט שקראתי עליה, אני חושבת, אצל הבולשת, שהיא באמת מעולה והיא באמת מייבשת כמו שצריך. הייתה לי בעיה קטנה עם הטופ קוט שאני משתמשת של זויה. אני כבר לדעתי בבקבוק הרביעי שלי שלה, וכנראה שחיכיתי יותר מדי זמן לפתוח אותה או משהו, ופשוט היא מייבשת סבבה, אבל היא עושה לי בויות בכל לק שניסיתי, וזה פשוט מחרפן אותי נורא. הפתרון הזמני שמצאתי באמת בשביל לעזור עם זה, זה באמת הג'ל קוט של דיור שמחליק את הכל ולא רואים שום סימן לבויות. עכשיו שיש לי את זה אני אנסה את זה ונראה אם זה הציפורניים שלי, הלקים שלי או הטופ קוט של זויה שלדעתי היא האשמה. אעדכן גם על זה בהקדם. נמשיך עם הקניות. קניתי, את חברה הלכה וקנתה לי שני דאודורנטים של קרליין. הם היו במבצע של 9 שקלים במקום 16, אז כבר קניתי שניים. מאוד אהבתי את הדאודורנט הסטיק שלהם, ואמרתי שאני אנסה גם את הרולון. אז זה בריח אוקסיג'ן הסגול וזה בריח פיור. ננסה את שניהם ואני אוהב. כפי שאתן יודעות, אני מאוד אוהבת את המוצרים של פופה. לאחרונה הגיעו לארץ גם צלליות קרם שלהם, שכפי שאתן גם יודעות, אני מאוד מאוד אוהבת צלליות קרם. זה חלק, הצלליות האלה הם חלק מקולקציה שנקראת City Safari. אני קניתי את מספר 02, שזה הכחולה. עוד לא פתחתי אותם, את האמת, זה פעם ראשונה שאני פותחת את האריזה, כי רציתי קודם לצלם אותה, אבל עוד לא הספקתי. זה מגיע עם מברשת כזו חמודה, וזו הצללית עצמה, היא נראית כך. כן, קניתי את הגוון הזה, לא חושבת שיש לי גוון כזה. וכל אוסף צלליות הדי נרחב שלי, צלליות קרם וגם צלליות רגילות האמת, לא היה לי גוון כזה. שאר הגוונים היו די ניטרליים, כאילו זהב וכזה ברונזה, שיש לי הרבה מהם, אז אמרתי אני אלך דווקא על הגוון הפחות ברור וננסה אותו. עדכן כמובן לגבי הצללית החמודה הזו. והדבר האחרון שקניתי הוא שתי פלטות של סליק. כן, קניתי עוד צלליות, I can never get enough. קניתי את
קניתי אותם אבל לא מאתר, אני חייבת לציין את זה. קניתי אותם באחת מקבוצות ההחלפה סלש מכירה בפייסבוק, בחורה חמודה שהוציאה אותם למכירה, רק עברו סוואצ'ים קלים ובאמת במחיר טוב. אז קניתי את ה-Ultra Mats version 2 Darks palette וה-O Natural palette, שזה אלו. זו האריזה. אלו לא פלטות סליק הראשונות שלי. לי הם ארבע מהן בעבר ומכרתי אותם כי פשוט, כי לא יצא לי פשוט להשתמש בהם כל כך הרבה, אבל אלו פשוט עשו לי עיניים איזה יום שישי בערב, אז אמרתי יאללה שיהיה. זוהי פלטת ה-Ultra Mats, היא נראית כך. השתמשתי בשתי הפלטות לאיפור שלי היום, לא יודעת כמה רואים פה. השתמשתי בעיקר בשני הגוונים הסגולים פה בשביל הצבע, ובשאר הגוונים הקרמים טשטושים וחוכו, ובגוון הזה השתמשתי כתיחום תחתון שהוא ממש יצא יפה בעיניי. הגוונים, כמו שכתוב, ultra matte ו-dark, הם באמת כולם מתים. אני לא יודעת למה, לסטיק היה פעם קטע עם הצלליות שהם היו בצורה כזאת, היה להם כאילו הטבעה למעלה, ובשנה האחרונה אני רואה שכאילו הפלטות החדשות שיוצאות יוצאות נקיות כאלה שטוחות. לא יודעת למה, אני חשבתי שזה דווקא דיטייל נחמד, אבל כנראה שעלה יותר מדי כסף או משהו. וזו פלטת ה-O Natural, שבאמת נראית very natural. באמת גוונים מאוד ניטרליים, וגם פה, אם אני לא טועה, נראה שיש שלוש צלליות מבריקות וכל השאר נראות מתיות, שאני מאוד אוהבת. אז זה סליק. והדבר האחרון, לא קיבלתי התנסות ולא קניתי, אלא זכיתי בו באופן מפתיע. זו ה-Z palette, היפהפייה הזאת. יש מישהי בפייסבוק, חמודה מאוד, שקוראים לה חלי. היא מריצה, יש לה חנות אינטרנטית שנקראת Paper Flowers Shop, יש לה גם בלוג חמוד, והיא העלתה הגרלה לפני, אני חושבת, שבועיים לשתי פלטות כאלו, אחת כזו ואחת בדגם השני, היו שני דגמים. ושיתפתי את ההגרלה בעמוד שלי בפייסבוק, כי גם אני עושה הגרלות ואני יודעת כמה זה חשוב וכמה זה נחמד שאחרים משתפים. אז שיתפתי וזכיתי. אז תודה רבה חלי על ההגרלה. ממש מה שהיה לי, זו הייתה הפתעה מאוד מאוד נחמדה לזכות, ואני כבר מחכה להשתמש בה. אז זה הכל היום. אני מקווה שנהנתם מהסרטון, אני מקווה שהוא לא יהיה ארוך מדי. אני חושש שכן, אבל לא נורא. תצטרפו אליי באינסטגרם ובפייסבוק, אני מאוד פעילה בשניהם. אני אשאיר למטה את כל הכישורים. וזהו, שיהיה לכולם שבת נעימה ושבוע טוב. ביי ביי.